קורה? אז מה קורה? אך, נראה לי שברתי את ההגן... אוקיי. אז מה קורה חברים? כאן אוהב ויגדור, הגעתם לערוץ הפופ, אין כאן שום פופ שלא ידע לצחוק, כן, זה הפתח החדש. אתם בערוץ מיני קטן, אתם במיני ערוץ קטן, שהוא פלייליסט, אתם במיני ערוץ, כאן בחללית הפופים שלי. אוקיי, אז מה קורה חברים? זה הפתיח החדש. מה קורה חברים? כאן אוהב ויגדור, הגעתם לערוץ הפופ, אין כאן שום פופ שלא יודע לצחוק. וואו, שרתי את הצחוק שתזרקו בערוץ הצחוק. חברים, יש סרטון שאני מדבר על הרקע שהשתנה, על הערוץ שהשתנה. אוקיי, אז יאללה תירשמו לפלייליסט. אוקיי, אז יש קצת בעיה, אתם לא יכולים להירשם לערוץ הפופ. כלומר, יש, אתם יכולים, אבל זה כמו, זה לא הערוץ עצמו. מדברים שם, הערוץ שלי, הערוץ הרגיל שלי, הרשמי, מדברים על ברול סטארס, על גיימינג, על מטבחים, לא יודע. אתם יכולים לרשם שם, כי כתוב שם גם ערוץ פופ. אבל איך תרשמו לפלייליסט? קל מאוד. תתנו לייק לכל סרטון שאתם רואים, ותכתבו בתגובות איזה פופ אתם הכי אוהבים. אז יאללה חברים, אל תשכחו לתת לי לכתוב דובה. אז אל חברים, אל תשכחו לתת לי... אז חברים, אל תשכחו לתת לייק, לכתוב תגובה, ויאללה, בואו נתחיל בסרטון. אז חברים, כפי שראיתם בכותרת, אנחנו בסרטון ראשון, אמבוקסינג. אז חברים, קיבלתי חבילה. אבל מה הסיפור? אוקיי. זה קופסה של נעליים. אוקיי. אני אסביר לכם את הסיפור המלא. אני קיבלתי חבילה מחוץ לדלת של פופים. היא נקראה. אז אני אמרתי, איזה, אבל זה לסרטון, אני לא רוצה לראות את הפופים. אז נתתי את זה לאח שלי שיפתח, נשים לי בקופסת נעליים, וככה נסתדר. וחברים, זה פופים ממש... חדשים. יש פופים שגם יש לי, נראה לי שיש פופים שיש לי. בטוח יש פופים שיש לי. אז חברים, יאללה, בוא נפתח את הקופסה. אוקיי, בוא נראה. אוקיי, יש פה המון פופים, נראה לי לדעתי זה 10, לא יודע. יו, נראה לי שיש כאן באמת פופים שיש לי. וואי, ימלא! וואי, יש כאן המון פופים שיש לי, אימא. אוקיי, עכשיו אני אראה לכם את הפופים שאין לי. זרקתי את המכסה מחוץ לחלון. סתם, הוא פה, למטה, איזה פחדנים אתם! אוקיי, אז יש פופ שאין לי. וואו, תסתכלו את הפופ החתיך הזה, וואי. וואי, תסתכלו איזה מושקע הוא, תסתכלו איזה לסס, תסתכלו כמו המתחרה של ספיידרמן הזה, לא יודע, רק ביותר שחור. יו, איזה פופ מגניב לו. וואו. חברים, אתם יודעים שאחרי הסרטון הזה אני מעלה עוד קצת סרטונים עם הפופים החדשים. וגם ייקח לי זמן לערוך את הסרטון הזה, שהוא יעלה, אז אני אעלה סרטונים עם הפופים החדשים. אתם תראו את זה. אוקיי. בימולן פייד אגת. אוקיי, אז הפופ הראשון, אני ממש אהבת אותו. נראה לי נקרא לו גריי. ככה מהאנטומיה של גריי. סתם. נקרא לו גריי. מתאים לו איזה גרי או גריי. אז מה קורה גרי? מה קורה יחילזון של בוקסבורג? אוקיי, פופ ראשון אני אהבתי לשים אותו באוסף שלי. מגניב פה. אני רוצה להראות לכם פופ שיש לי. לבה, איזה... תסתכלו, יש לי כבר את הפופ הזה. יש עוד פופ שיש לי. זה לא אמיתי, יש שתי פופים שיש לי. טוב, אז זה... קודם כל אותו דבר כמו שיש לי. יפה, מגניב. אוקיי. פופ חדש שאין לי בכלל. אוי, מה אין לך על בני? וואו.
אוקיי, וואי. יו, זה הפופיט נראה לי הכי מושקע בעולם. תסתכלו איזה נדיר הוא. מה זה, יש לו כאן מרתיעה, יש לו כאן... הוא עומד על רגל כזאת, תסתכלו. תסתכלו על איזה רגל הוא עומד. יש לו כל מיני תכשיטים, יעלומים וחרבות וחרב וסקרן מושקע. יו, באמת, מי שעשה את הפופ הזה, וואלה, שפו ענק. שפו. זה כמו גדלים של פיצה, שפו קטן, שפו ענק, שפו גדול. קטע מקופה ראשית, אוקיי. ממש אהבתי אותו, הוא ממש נראה לי נדיר. אוקיי, אז מה זה הפופ הזה? נראה לי התלכלך קצת, אוי. פורטנייט, למה אתה מלגף? אוקיי, אז זה התחלת. אתם מבינים מה ראיתי. הוא הפוך. אוקיי. לא נורא, בטח החבילה קצת השתגעה עליו. אוקיי, אז זה ממש טוב. זה כמו כזה... יש לי כזה, רק... חכו שנייה. הוא ממש ותיק בוולוגים שלי. הם נראים אותו הדבר, רק הוא עם כובע יותר גדול, והוא לבן והוא שחור. וגם הוא נראה לי איזה טייס, או איזה אסטרונאוט, או איזה משה דיין. הוא נראה לי כוכב אור כזה. טוב, רוצים לראות את הפופ. אוי, מגע! אוקיי, יש לי פופ כזה בדיוק. אתם רוצים שאני אראה לכם? עזבו, אתם בטח ראיתם אותו בסרטונים. יש לי אותו. כבר שתי פופים שיש לי, זה די מוזר. אוקיי, אז חברים, תודה רבה למי ששלחתי את הקופסה הזאת לעשות עליה סרטון. מקווה שנהניתם. אני ממש... וואי. אני ממש נהניתי מהפופים האלה. הם ממש נדירים. תודה רבה. אני ממש אוהב אותם. נראה שאני אקרא לו גרי. לא, אני אקרא פני. לא יודע מברול סטארס. לא, אני אקרא משה דיין. לא, שם רציני. נקרא לך אלוויס טיים. וואו! שמאלה! יס, חברים, תודה רבה למי ששלח לי את הקופסה, באמת. תודה רבה, זה באמת כבוד בשבילי לקבל קופסה באמצע היום. ממש אוהב את הפופים ששלחתם לי. אז יאללה, אח! אוי, הוא צובט! הפופי הזה צובט! הרגע זה צובטת, אוקיי, חברים.